חוכמה בגויים תאמין. הגוי יכול לדעת מלא דברים, אבל שום דבר לא מחייב אותו. חוכמה יחידה בעולם, רבותיי, שהופכת את האדם להיות מישהו אחר, זו התורה שלנו. כי התורה, הכוח שלה הוא, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת ולין, התורה בכוחה, זה כמו שאנו אינסטלטור, שמת בכיור, זה יורד ואוכל את כל הצינורות ופותח פתח. הוא פותח לך את הלב, המאור שבא מחזירן למוטב. התורה נותנת לאדם ישרות הלב, ולישרי לב שמחה. אנחנו צריכים, רבותיי, להתפלל לקדוש ברוך הוא שיישר לנו את הלב. הוא יפתח לבנו בתורתו וישים לבנו בבתו ויראתו. פתיחת הלב נעשית על ידי לב ישר. אדם שהלב שלו מורכם, הגמרא אומרת, מסכת ברכות, אומרת הגמרא, מפני מה נבראו ברקים ורעמים? מי צריך אותם בעולם? תגידו לי. הגמרא אומרת אפילו על גשם, מסכת תענית, אומרת על גשם, שאם לא היו צריכים הבריות, לא היו צריכים את הגשם, היו מתפללים עליו שיתבטל מהעולם. למה? מפריע על הלכת, עושה שיטפונות, עושה בוץ, עושה בלגן, נזילות בקירות, אנשים נהיה להם עובש. יאללה, גשם הזה כבר. מה תעשה בלי גשם? נאכל עוגה. איפה יהיה לך עוגה, אהבל? איך אמרה הזאת במלכת אנגליה המטומטמת הזאת? פעם אמרו לה, אין גשם, אין זה, אין לחם, מה, איך יאכלו? אמרו שאין לחם שיאכלו עוגות. משוגעת, מה יאכלו עוגות? שיב כסף. אם לא יהיה גשם, מה תאכל? מה תשתה? אבל חזל אומרים, תדע לך שאם לא היה לעולם צורך בגשמים, היינו מתפללים אליהם שהתבטלו. רבותיי, שואלת הגמרא, אם ככה, למה לא להתפלל גם על הברקים והרעמים שהתבטלו? מי צריך אותה? טוב, שמה, יש כל מיני עננים, ענן נסע ושני ויש מינוס ופלוס ופעם ובום. חזק וברוך, זה מאוד יפה. מי צריך את זה? מה זה מועיל לי? מה אני צריך את זה? ברקים, שורפים שדות, לפעמים אנשים פעם לפני כמה שנים, אישה אחת מסכנה, משפחה, קיבלו ברק לתוך הראש שלהם. אנשים מתים מזה, מקומות פתוחים, ברק פוגע בבן אדם, ירחם השם. אתם יודעים, המדענים אומרים שאם היה אפשר לכלוא, ברק אחד. רק ברק אחד, תראו מה זה כוח של השם יתברך, שכוחו גבורתו מעל העולם. אם היינו יכולים לכלוא ברק אחד, היינו יכולים לתת עם ברק אחד חשמל לכל ארצות הברית למשך 30 או 40 שנה. שמעתם כמה חשמל? אנחנו מייצרים, צנטריפוגות, בגוגות, אחד כזה, אתם יודעים כמה כאלה יש? בלי סוף! השתבח שם עולם. למה צריך אותם? מה צריך את הרעם? מסכן, ההוא ישן, מה זה סקד? לפעמים זה יותר חזק מפצצה, איזה בומבות, היא מלא. למה זה נברא? אומרת הגמרא, לא נבראו ברקים ורעמים, אלא כדי לפשט הקמימות שבלב. יש לנו לב עקום. הלב שלנו עוקם, הוא לא ישר. ברעם, שתבח שולחן. נזכר שיש מי שאמר והיה עולם. נזכרים שיש בעל הבית. אין בעולם יותר גרוע מלב עקום.